שלום, ערב טוב. הערב נכיר לכם את ניר ורדי, רב נוכל, מגה נוכל, אדם שלא היסס לעקוץ אפילו נכה צה"ל, לנצל את מגבלת הראייה שלו כדי לגזול ממנו כסף. זו הייתה תקופה מאוד מאוד מפחידה של איומים בטלפון, וחשבנו אפילו לזכור שומר ראש. דוד לא לבד. יש עוד נפגעים. התחלנו לעבוד על התחקיר ומהר מאוד גילינו שיש בעיה. ורדי הוא נוכל חשדן עם חוש ריח נדיר למצלמה נסתרת. למעשה הוא מריח מצלמות נסתרות מקילומטרים. ורדי חשדן, אבל בסופו של דבר גם הוא נתפס. עוד מעט נביא כאן את מעלליו של הרב נוכל, עכשיו לסיפורו של ניר ורדי, מגה נוכל עם חוש ריח למצלמות נסתרות. הסיפור שלנו הערב עוסק בנוכל ציני, חסר רחמים וחשדן גדול. מהרגע הראשון הבנו שאת האיש הזה לא פשוט יהיה לתפוס. כל הזמן הוא פוחד שמקליטים אותו, שמצלמים אותו, שמנסים סוף סוף לתפוס אותו. שימו לב מה קורה כאשר אנחנו מבקשים מאחד הנפגעים לטלפן אליו. 100,000 שקל ככה אתה חושב שאנשים יוותרו? לא אתה בכלל תגיד 10-20 שקל הוא זה. 100,000 שקל אתה תיכה ואתה היום, אחרי החודשיים שאמרת לי אני בדרך אליך לא חזרת אליי. מה עכשיו, התקשרת בשביל להשמיע אותי למישהו? תכירו את ניר ורדי, נוכל יצירתי עם כישרון גדול לרמות אנשים וחוש ריח למצלמות נסתרות. בשנים האחרונות עקץ ורדי את השכן שלו, את מאמן הכושר שלו, זוג נכי צה"ל אותם פגש, מסעדן שביקש את עזרתו ומי לא. דוד למשל הוא נכה צה"ל עם מגבלת ראייה חמורה. לפני מספר שנים הוא הכיר את צילה. שניהם החליטו שהם רוצים להתחתן. דוד פונה אל ניר ומזמין ממנו שירותי קטרינג. ניר מריח הזדמנות לעשות קופה. הוא מתיידד עם דוד, רוכש את אמונו, מציג את עצמו בפניו כאיש עסקים גדול, ובלי רחמים מנצל בציניות לטובתו את נכותו של דוד. בגלל מגבלת הראייה שלי, כתבתי במקום הלא נכון, חתמתי לא נכון, סכום שהוא לא נכון, ולניר תמיד ניר אמר לי, תשמע, תחתום ליד הטעות ותביא לי את הצ'ק הזה, אבל בכל זאת תביא לי צ'ק נוסף. בסופו של דבר קרה שבעצם הוא הוציא ממני סכום כפול על הרבה מאוד שקל. זה הגיע לכדי 1.5 מיליון שקל במצטבר. 1.5 מיליון שקלים? איך הצליח הנוכל להוציא סכום ענק כזה מדוד? השיטה פשוטה. איש העסקים העשיר כל כך ורדי צריך מדוד טובה קטנטנה לכמה ימים, טובה שבסוף תשתלם לו. בא אליהם סיפור שהוא זכה במכרז של משרד הביטחון, אבל הוא צריך להוכיח רק יכולת, אז הוא זקוק לצ'קים של 200,000 שקלים שאף פעם לא ייפרו. לקח מהם צ'קים כאלה. פעם יש לו עסקה במשרד הביטחון, פעם יש לו עסקה בנמל אשדוד, ופעם אחת יצירתית במיוחד זו עסקה של קנייה של גן חיות. שהקיבוץ שמחזיק בגן גורו החליט למכור את גן גורו, צריך רק להראות להם יכולת. אותו סיפור חוזר על עצמו, סיפורי פיקציה. דוד נותן לוורדי הנוכל את הצ'קים רק לביטחון, וזה כמובן משתמש בהם. כאשר דוד מבין מה קורה, הוא רוצה לבטל את הצ'קים, אבל אז מתברר שאי אפשר. ורדי כבר העביר אותם לעבריינים בשוק האפור. זו הייתה תקופה מאוד מאוד מפחידה של איומים בטלפון, וחשבנו אפילו לזכור שומר ראש. מרוב כזה מאוד, מאוד מפחיד אדם שלא מורגל בדברים האלה. דוד וצילה לא לבד. ורדי גזל מאוד נעקצים, 100,000 שקלים. הוא הצליח לשכנע ולהרשים את כולם. איך? לא ברור. אנחנו מסתכלים על האיש הגדול הזה ולא מצליחים להבין את סוד כוחו. פעם הוא סיפר שהוא קנה את פיצה דומינו. כל הזמן יש לו טלפונים שהוא מדבר על כספים גדולים, על עסקאות גדולות, שזה נותן לך תחושה להאמין בו. הוא גם סיפר לי שיש לו כמה דירות, לא רק אחד. אצל כולם הוא חוזר על אותו תרגיל עצמו. מספר שהוא על סף עסקה גדולה, הוא מבקש צ'קים שלעולם לא ייפרו, לביטחון. הוא רק צריך אותם כביטחונות כדי להראות שיש לו משקיעים. הוא מתחייב לא לעשות בצ'קים שימוש לעולם. אבל, כמו במקרה של דוד וצילה, הצ'קים מוצאים את דרכם לשוק האפור, והקורבנות מבינים פתאום שהם בצרה גדולה. האיומים התחילו, היו לנו טלפונים לטלפון בבית של אנשים שרוצים את הכסף, לא מעניין אותם שניר ורדי נתן להם את הצ'ק.
כאמור, כבר מהרגע הראשון הם מזהירים אותנו, האיש חשדן. הוא מריח מצלמה נסתרת ממרחק של קילומטר. כצעד ראשון אנחנו מארגנים פגישה בין ורדי לבין דינה, אשתו של אחד הקורבנות שוורדי גזל ממנו עשרות אלפי שקלים. מתוך זהירות דינה לא לוקחת עליה שום מצלמה. ציפי קרליק, תחקירנית התוכנית, מלווה אותה ויושבת לידה בשתיקה בצד. מהר מאוד מתברר שחוש הריח של ורדי חזק מאמצעי הזהירות שלנו. שניות אחדות לאחר תחילת המפגש הוא כבר לא כל כך אוהב את נוכחותה של ציפי קרליק במקום. אתה כאילו פדית צ'קים של 200,000 שקל, עם כל הכבוד, אז ממש לא בא לי להשאיר את חברה שלי פה לבד. מה יש? החשדות של ניר מתגברים והוא מחליט סופית לפרוש מהפגישה. חולפות 10 דקות. דינה מתקשרת לניר שזה עתה עזב את הפגישה. לא להתקשר אליי 10, טוב? למה ניר? אז למה אתה מנתק לי? לא, להתקשר אליי 10. אתם בני זבונות, ואם אתה מוכן את זה, אני למד סמך משחקים. אבל ניר, אתה הכנסת אותנו לזה, מה אני ולאיסלונה? אתה להביא לי את הצווים, צלמים, תביא את הכל לתחת, אני למד שם. ברור לנו שכדי להקליט אותו צריך ציוד מתוחכם יותר, כזה שהוא לא יבחין בו. אסור גם לשלוח אליו תחקירן, רק אחד מקורבנותיו לבדו. בועז הוא אחד הנעקצים. אנחנו מתקינים על בועז ציוד שאי אפשר להבחין בו ושולחים אותו לפגישה. ורדי מגיע. בהתחלה הוא חושד אפילו בכוס קפה תמימה שעל השולחן. אני שתיתי לרגע. מסר חלב. במשך דקות ארוכות הוא מביט סביבו ומחפש איפה הקאץ'. אבל כשהוא לא מוצא, הוא מרשה לעצמו להשתחרר, לדבר ולהודות סוף סוף שהוא באמת לקח את הכסף. סביר שאתה צודק בכל. ואני אומר לך אני חייב לך כסף. אבל זה שאין מאיפה לתת. האיש פשוט במתק שפתיים, נראה מסכן, כולם דופקים אותו, פשוט אלוף בלהצליח לעבוד ולרמות אנשים. לא באתי לעמוד אותך, לא באתי לעשוק אותך, לא באתי לגנוב אותך, אתה לא אחד שיש לו איזה $1,000,000, אני אומר לך סתם, אל תלמד לבוא לה, הוא לא מרגיש. אני יודע הכל יותר מה שאתה חושב שאני יודע. ולא באתי לעזור, לא לשתך, לא לילדים, ולא לך, אתה צריך קצת מהתעודה ולחשוב על זה כל היום. הוא הרס את המשפחה שלי, אשתי העיף אותי מהבית תקופה. אני לא מאמין ש40,000 הרס אותי. כל המצב, כל זה העבודה, עם כל זה שהתחלת חדש, עם כל הסיפורים החדשים, הרב ברוך מצאים יש לך אח שהוא לא רואה 40,000 שקל. ורדי חי ברווחה, אבל אומר שאין לו כסף להחזיר למי שממנו גזל במעשי נוכלות. הוא בכלל עושה לקורבן שלו טובה שהוא מדבר על הכסף. היו לו אופציות אחרות, וחשוב לו שידעו את זה. תחלת כל בוקר יכולים לראות אוטו עם שער וסבר שבור ושם לך איזה מכתב כזה שעושים לדוארים ואחרי זה מפגש מוחש. מה אתה הגיע? הבנתם? ורדי רוצה שישבחו אותו שהוא יכול היה לפנצ'ר את המכונית של בועז, יכול היה להציק לו בכל מיני דרכים, אבל הוא היה נדיב מספיק לא לעשות את זה. הבנו מי האיש. הגיע הזמן לאימות שומר מסך. ראיתם? מסתבר שניר ורדי לא חסין מפני מצלמה נסתרת, וגם אותו אפשר לתעד כשהוא מודה שלקח כסף, ואפילו משגר איומים מרומזים על מה שהוא יכול היה לעשות לקורבן שלו. עכשיו צריך להתאמת איתו. 2 תחקירנים של שומר מסך יוצאים לאימות עם ורדי. הוא רואה אותם מרחוק, מבין מיד מה קורה, ומכין תרגיל שאמור לשבש את ההקלטה. עוד מעט לסיפור על ג'ון אלן שנשלח השבוע ל4 שנות מאסר בגין סחר בכליות. אנחנו חשפנו אותו כאן לפני 2 אבל לפני כן סוף הסיפור על הנוכל ניר ורדי. 2 תחקירנים של שומר מסך מגיעים אליו. הוא רואה אותם מרחוק, מיד מבין מה קורה, מיד מבין מה הסיפור. שימו לב איך הוא מגיב. שרון חוטורנסקי ואלון הראל, תחקירני התוכנית, מגיעים ומוצאים אותו בתוך טנדר איסוזו חדש.
שרון, תתקדמי בשונה מוכח אמרנו. אנחנו רוצים רגע לדבר איתכם אם אתה רוצה לכמה שנים 2 דקות. מאיפה אתה רוצה שנצא? בוא תקשיב למה שיש לי להגיד לך. זה מאוד קצר, הגיעו לנו למערכת כמה טענות אליך. שרון מדברת, היא שואלת את ניר שאלות והוא מבין שהיא מצלמת ומקליטה אותו. שימו לב מה הוא עושה. הוא מתניע את הטנדר, כנראה כדי שרעש המנוע יפריע לציוד ההקלטה. יכול להיות שמנוע אחד לא יספיק, ורדי לא לוקח סיכונים. הוא יוצא מהטנדר, נכנס לג'יפ מהודר ומתניע גם אותו. ניר ורדי מתעלם מנוכחותם של אלון ושרון התחקירנים, ובסופו של דבר מנפנף אותם מעליו. אני לא רוצה, אני חייב לך משהו. קומי תעברי לשם, מה זה בלבל? זה שקר מה שאני אומרת? אז נגמר את שני המנועים פועלים, ניר ורדי באמצע והוא לא חולם לענות. למה שיענה? דוד וצילה, שני הנכים שאותם הוא רימה, הם היחידים מכל הנפגעים שהם לא מוותרים, הם הולכים עד הסוף. הם פונים לבית משפט ותובעים אותו. בית משפט פוסק שהם צודקים, הם מנצחים. הוא שולח את ניר ורדי לחצי שנה של עבודות שירות ופוסק לו 150,000 שקל קנס לזוג הנכים, קנס שכמובן עד לרגע זה הוא לא שילם. פנינו אליו השבוע בטלפון, ביקשנו את תגובתו, הוא טרק לנו את הטלפון. עד כאן בעניין הזה.